אז הנה הדבר הראשון שכדאי לדעת על אינה ברוורמן. לא משנה איפה תשימו אותה, איכשהו מסביב, תמיד הסתכלו עליה קצת כמו אוף מוזר. אפילו בשכונת ילדותה. מה קורה? אינוש! מה עניינים? זה לוני ולונה, צריך להיות? מה קורה? איפה את גרת? פה בבניין הזה, בבלוק שבאמצע. כמעט 10 שנים בדיוק מאז עזבה את הקור, ובחודש שעבר סימנה את המקום הכי רחוק מכאן שאפשר, הבורסה של סטוקהולם. כמה הנפקתם? ב-$58 מיליון. כמה זה אומר שאפשר היום? לא חשבתי. והנה הדבר השני שכדאי לדעת על ברוורמן. על הנייר היא שווה כמעט $20 מיליון ונחשבת לאחת היזמות המבטיחות בעולם בתחום האנרגיה הירוקה. This sounds genius. It's a very good idea. We have a unique patented technology for generation of clean electricity from ocean and sea waves. And according to the World Energy Council, wave energy can actually produce twice the amount of electricity that the world produces now. אז ב-CNN הכניסו אותה לרשימת גיבורי המחר שלהם, וב-MSN היא נבחרה לרשימת 30 אנשים המשפיעות ביותר של המאה. ממש מתחת לאנגלה מרקל וביונסה. המגזין ויירד הקדיש לה כמה כתבות, ובגוגל כבר הפיקו עליה סרט שלם. It sounds crazy, but here I am, 6 years later, in the first wave energy power station in Europe, operating here in Gibraltar. כשהסתובבתם פה בגיל 14-15, הייתה לך איזה פנטזיה או איזה הבנה שיום אחד אני הולכת להיות מיליונרית ימות העולם, או שזה משהו שפשוט קרה מעצמו איכשהו? אני לא חושבת שאתה חושב על זה בגיל נורא צעיר, במיוחד כשזה נוף הילדות שלך, ואתה לא כזה חושב שיש סיכוי מאוד גדול להצליח. איפשהו בתת מודע זה כן היה שאנחנו נהיה משהו גדול, אבל לא ידענו בדיוק מה המימדים. אז היא שברה את המימדים. I didn't have any technical background. I went into the conference room with confidence about to present my wave energy project, and everybody went espresso please, water. The company currently holds 130 megawatts in its project pipeline, with projects in Mexico, Chile, China, India, and others. You're a very good crowd, I have to say. אז בת כמה היית בעצם כשהגעתם? בארץ? בת 4. חוויה קצת קשה, כי היינו העלייה הראשונה בעצם הגדולה שבאה ב-1990. אז גם פה באקו לא היו כל כך הרבה עולים שהגענו, אז כולם הסתכלו עלינו די כאילו נחתנו מהמאדים. אמא ואבא עובדים כל היום, ואת גם התחלת לעבוד בגיל צעיר יחסית? אבא עזב את הבית והלך לעבוד במרכז, כי אין עבודה באקו, אז אחרי שהזמן שלו בשטראוס פה, הוא פשוט עזב והלך לעבוד בסנו, אז הוא כבר לא גר איתנו. אמא המשיכה לנקות בתים, ובאמת הייתה רוב הזמן בעבודה. עלינו עם סבתא, אבל סבתא מתה מסרטן אחרי שנה בערך שהיינו פה. ואמא שלי תמיד הרגישה שזה גם באשמתה, כי כאילו כשסבתא לא הרגישה טוב, אז היא לא יכלה ללכת לרופא ולהגיד מה לא בסדר, ולא היה רופא דובר רוסית. אז היא די מגדלת אתכם לבד בעצם. היא מגדלת אותנו, יחסית כן. היא תמיד אמרה, אני אסבול, אני יהיה לי חיים קשים, כדי שאתם תהיו כאילו ההצלחה שלי. ולמי היה הטלפון הראשון אחרי שסיימתם עם ההנפקה? אמרתי לה, אמא, וזה, מחר אני יוצאת להנפקה בשוודיה, אני נורא מתרגשת. היא אמרה לי, כל הכבוד על ההנפקה, אבל מתי את מתחתנת? זאת הייתה התגובה של אמא. אמא, התחנה ביפו, הגדרה שלה. אז בגיל 22, ברוורמן עוזבת את עכו. שונה, ומאז כבר לא עוזבת את תל אביב. נרשמת ללימודי מדעי המדינה וספרות אנגלית. מפגש אקראי עם האיש הזה ישנה את מסלול חייה. עוד נחזור אליו, אבל בינתיים הגיע הזמן לנסות ולהבין איך להזזל מייצרים חשמל מגלים. אז בעצם מה שקורה זה כשהמצוף עולה הוא דוחף את הבוכנה, והבוכנה דוחפת את הנוזל ההידראולי הירוק, ואז הלחץ הזה מסובב מנוע הידראולי שמסובב גנרטור. כשהגלים קטנים, אז מסובב הגנרטור הקטן. כל זה מתחת ל-50 בר מסובב הגנרטור הקטן. וזה עכשיו הגדול או הקטן? זה הקטן. הגדול זה זה. אה, אוקיי. שנראה גדול.
דברי איתי בשפה שאני אבין. מה זה אומר, אבל, הנה, 300 ואט. מה אתה יכול להפעיל עם הדבר הזה? נכון להיום. כרגע יש מצוף אחד, והגלים לא הכי גבוהים עכשיו, כי אנחנו בתקופת הקיץ. בחורף, כמובן, יש גלים הרבה יותר גבוהים. המטרה היא כרגע להרחיב את זה להצהרה מצופית, שזה יהיה תחנה כבר של 100 קילוואט, שזה עד 100 משקי בית, שתחובה... 100 קילוואט יכולה לספק 100 משקי בית. אתה חושב שזה כמו קילוואט למשק בית אחד. מתי זה אמור לקרות? מבחינתנו, עד סוף השנה הנוכחית, נהיה מוכנים כבר להשיק את התחנה הגדולה. תלוי כמובן בהיתרים מעיריית תל אביב, צריך היתר בנייה, וכמובן רשות החשמל שתקבע תעריף, שזה לא בשליטתנו. מבחינת בנייה זה מהיר. וכאן הסיפור מסתבך, כי מצד אחד הטכנולוגיה הזאת לא חדשה. היו חברות שניסו בעבר לייצר חשמל מגלים, אבל כשלו. כמו פלמיס למשל, שהייתה הבטחה גדולה עד שלמשקיעים נמאס והם הפסיקו להזרים כסף, או חברת פינוורה הקנדית שהמתקן המבטיח שלה פשוט טבע. It sank before they could retrieve it, and it stayed on the bottom for many many months. יותר מזה, גם השיטה של ברוורמן נבדקה בעבר פעמיים על ידי משרד החדשנות שהתבקש להשקיע בחברה, אבל העדיף שלא. מצד שני, גם במשרד החשמל של צרפת וגם במשרד האנרגיה שלנו השתכנעו והשקיעו יחד במיזם של ברוורמן מיליון שקלים בפרויקט ביפו. ובגיברלטר, כאמור, לחברה הישראלית יש כבר תחנה משמעותית יותר שגם מחוברת לרשת החשמל. The first wave energy plant, the first renewable wave energy plant connected to the electricity grid anywhere in Europe spring into action. חברות כמו שהזכרת, אושן לינס או פלאמיס, הם בנו אותו גודל תחנה, 100 קילוואט הספק מותקן, בעלות של משהו כמו 100-150 מיליון דולר. פה בנינו את זה ב-450 אלף דולר. השגנו את הדברים המשמעותיים שבעצם הפחידו את כולם בתחום, שזה זול יותר, שזה אמין יותר, שניתן לחבר את זה לרשת החשמל, שזה לא נשבר וכדומה. עכשיו, השלב הבא, זה באמת שלב ההוכחה הוא עלינו, ולהראות גם שזה רווחי. אז האם העולם מתאהב בסיפור הסינדרלה של ברוורמן בלי לחכות לתוצאות של ממש, או שבאמת מדובר בהברקה חד פעמית? האיש שהשקיע את ההון הראשוני במיזם בטוח שהוא יודע את התשובה. Well, I met her at 24, and already I can see that there was a sparkle and a twinkle and a crazy sparkle in her eye, right? And I shared this passion for wave energy, and she had kind of a bit the same vision. So I had some funds that I was willing to use, and I asked her if she had the cojones or the balls to do it, and she said yes she does. דיוויד לב הוא איש עסקים קנדי. זמן קצר אחרי שהוא פוגש את ברוורמן, הוא פותח את מנקס הצ'קים, והיא יוצאת לאוקראינה כדי להתחיל לבנות את החברה. And at 24 years old, it's not easy to do, but she ended up going to Ukraine, where there's a whole bunch of oligarchs and mobsters or whatever else you want to go, and lived there for over a year. And she made a contest with 300 engineers. She figured out that, hey, you know, these are the ideas that I'm going to have. I'm going to try and get the best people there because they're all looking for jobs and the prices are cheap. And so she made a contest from 300 ideas that came down to 50, then 20, and then 5. אז ברוורמן מגייס את אינספור מהנדסים שמתחילים לעבוד, ואיכשהו היא מצליחה לשכנע גם את המכון ההידרו-מכני של קייב לשתף פעולה. ואלה הדגמים השונים שנשלחו שם לבדיקה. וזו הפעם הראשונה שבה הגלים של ברוורמן מצליחים לייצר חשמל. טרנזיסטור רוסי קטן שמתחיל לנגן מכוח הגלים בלבד. אפילו האוקראינים התרגשו. So we're an Israeli company, we're testing floaters on one side. On the other side, what are there? There's Iranians testing torpedoes. Really? זה מטורף. היינו שם, ואז אני כזה בשיא התמימות, אתה יודע, לא מבינה, אומרת זה מגניב, אני עושה ניסויים, הם עושים ניסויים. באתי אליהם ואמרתי להם, היי, אני מישראל, אפשר לצלם את הטורפידו שלכם? הם כזה, דמוסד, דמוסד, go away. הבריחו אותי משם, לא נתנו לי שום תמונה, אבל בצד החיובי הניסויים עברו טוב. התחום עצמו ריתק את כולם, אבל אף חברה לא הצליחה למסחר את האנרגיה הזאת. ואז אמרתי, אוקיי, הם לא הצליחו, אני בת 24 בזמנו כן הצליח. תשמע, זה מין תמימות, אבל זו כן תמימות שיש לך בגיל 24, ואולי אין לך כבר כשאתה בגיל שלי. So what have we did so far? ומשם כדור השלג הזה החל להתגלגל. הרצאות בצרפת, כנסים בגרמניה, פגישות בבריטניה. כולם רצו נתח מהסיפור הזה.
אבל גם אחרי המפגשים עם ראש הממשלה נתניהו, ג'ק מה, בעלי אליבאבא או ראש ממשלת יפן, ברוורמן עדיין מרגישה קצת כמו נטע זר. כמה את חושבת שאת קרובה להגשמת החלום לייצר משהו אחרת? קרובה מאוד, הטכנולוגיה שם, הידע שם, הרמת עניין ממדינות, מממשלות, מנמלים, רמת עניין מאוד גבוהה. אבל את הסוג של הרבה פעמים מרגיש שאתה עומד לבד, שאתה נלחם מול הזרם, גם בזה שאני אישה בעולם אנרגיה שהוא עולם של גברים, וגם צעירה יותר, וגם זה שחשמל מגלי הים ניסו כל כך הרבה שנים להפיק ללא הצלחה, אז אומרים... כל אלה לא הצליחו, היא תצליח, כאילו, מה הסיכוי שלה? לא יתכן להגיד את זה בצורה נכונה, אבל סוג של להפוך לחלק מהקונצנזוס, גם שחשמל מגלי הים יהפוך לחלק מהקונצנזוס של אנרגיות מתחדשות, גם שנשים בעסקים ובתחום האנרגיה יהפכו לחלק מהקונצנזוס, פשוט להרגיש שייכת לאיזשהו תחום, כדי להגשים את החלום שזה לבנות תחנות כוח בכל מקום בעולם. אז בין שברוורמן תצליח להביא בשורה שתשנה את העולם ובין שלא, עם דבר אחד קשה להתווכח. מה שהיא הספיקה עד עכשיו הוא לא פחות מפנטסטי. ועל הדרך, גם הראתה לשורה ארוכה מאוד של אנשים שפקפקו בה, איך פליטת ריאליטי משכונה קטנה באקו יכולה ללמד תעשייה שמלאה בגברים מלאים בעצמם, מאיזה צד אוכלים את הכובע.